פוסט מאוד מאוד חריף ומאוד מאוד כואב גם. אנחנו רוצים להגיד לה שלום. בר הראל, שלום גברתי. בוקר טוב. תודה שאת איתנו. מה, קודם כל, מה המסר שלך? מה בער בך? אז ככה, קודם כל אני מתחילה בזה שאני מביעה צער עמוק מאוד על לכתו של בראל, ואין כואב מזה ואין עצוב מזה, אבל בקשר לפוסט שלי, אני פשוט שמתי לב לאחרונה להמון המון פוסטים בגנותו של צה"ל, והפוסטים האלה התחילו להתפרסם, ופעם ראשונה נתקלתי בפוסט מסוים אצל אושיית רשת, שקהל העוקבים שלה הוא באמת, מההנחה שלי, ממה שאני מכירה, יש לה מאות אלפי עוקבים, והיא פונה באמת גם לקהל ולנערים לפני צבא, וגם לאימהות, אימהות לילדים ונערים לפני צבא. והפוסט הזה הוא מאוד מאוד משמיץ את צה"ל, ובעצם מייצג איזושהי תמונה שצה"ל והמפקדים בו לא דואגים לחיילים ושולחים אותם למות. בהתחלה האמת החלטתי פשוט לשלוח לה הודעה ולהגיד את הדברים מהמקום שלי, ממקום של אישה, של איש צבא, שרואה יום יום עד כמה הוא דואג לחיילים וכל הקולגות שלו וכל המפקדים שתחתיו וגם המפקדים שמעליו. חיי אדם זה ערך עליון בצבא, ואני חיה את זה, אני רואה את זה. כתבתי לה הודעה פרטית לאותה אושיית רשת, והיא אמרה לי שהערתי את עיניה ומחקה את אותו סטורי. כן. וחשבתי שבזה עשיתי את השליחות שלי וסיימתי עם זה. למחרת התעוררתי וראיתי את אותו פוסט מפורסם אצל שתי אושיות נוספות. שלחתי להן את אותה הודעה, והן לא הגיבו. יכול להיות שהן לא ראו, אבל, יכול להיות שהן אבל, לא התחברו רגע, לדברים שלי. אני רוצה רגע, סליחה ברשותך, אני רוצה רגע לחדד את הדאגה שלך, או את הכעס שלך, או את מה בעצם, אני אסביר, בתוך אני הפוסט לזה. הזה, מה הציק אני... לך? הפוסט הזה פשוט מציג את צה"ל כצבא מפקיר. אני יכולה להגיד לך שבעלי, גם כשהוא כבר חוזר הביתה, אני לא רואה אותו ימים על גבי ימים ולפעמים גם שבועות. וגם כשהוא כבר חוזר הביתה לסוף שבוע ויש לנו שלושה ימים בלחץ להיות ביחד המשפחה, אז שעות על גבי שעות הוא משקיע בטלפונים, שהרבה פעמים הטלפונים האלה עוסקים בדאגה לחיילים. אם צריך לצאת מסע, אז הוא יתקשר וידאג ויוודא שהחיילים ישנים מספיק, שיש עליהם את כל הציוד, האוכל והמים שהם צריכים למסע הזה. ואם הדברים האלה לא קיימים, המסע הזה לא יצא לפועל. זה כשהוא מגיע לסוף שבוע וקורה משהו שהוא לא נמצא פיזית, ויש מפקדים אחרים שדואגים לזה, אז הוא דואג לוודא מול המפקדים. אני יכולה להגיד לך שהיום אני לא יודעת אם בעלי יגיע הביתה כן או לא, כי הוא רוצה להיות קרוב לחיילים שגם ברגעים אלה עומדים ומגנים על הגבול הזה. והשיח הזה שנוצר, קודם כל, בעיניי זה לא הזמן ולא המקום. צריך רגע לתת לדברים להתקרר, ומה שצריך להתמקד בו זה האבל הכבד והצער. ומי שצריך לבחון את הדברים, יש מי שיבחן אותם. זה בנוגע לזה. ואיזה תגובות קיבלת על הפוסט שלך? ואז החלטתי לכתוב את הפוסט. איזה תגובות קיבלת על הפוסט? ואז החלטתי לכתוב את הפוסט. מה זה? איזה תגובות קיבלת על הפוסט שלך, על התגובה שלך? אוקיי, אז זה בעצם מה שהוביל אותי להגיע ולהתראיין גם אצלכם, כי על הפוסט שלי אני קיבלתי תגובות של הסכמה ושל הבנה, אבל צריך להבין, אני לא אושיית רשת. הקהל שלי הוא מאוד מאוד, הוא יחסית הומוגני, כי זה אנשים שצברתי ומכירים אותי מהשנים, במהלך השנים, וזה אנשים שבדרך כלל הם בדעות דומות לשלי. אז ולכן הסכמתי לבוא לכאן ולהתראיין ולהגיד את דעתי. אני באמת חושבת שאנחנו צריכים רגע לתת גב לצבא, לסמוך על בעלי ההחלטות. מתי צה"ל הפך להיות מוקד השמצה? כאילו, אני מכירה שצה"ל הוא הגאווה הלאומית שלנו, הוא כור ההיתוך של מדינת ישראל. אם אנחנו נפיץ ברשת פוסטים מהסוג הזה, לאן אנחנו נגיע? אנחנו רוצים שאנשים ימשיכו ויתגייסו, כי לצערנו הרב אנחנו מוקפים
באויבים ובמחבלים ובטרוריסטים, וצריך שיהיה מי שיעשה את העבודה הזאת. כן. ואנחנו לא יכולים להסיט נגד צה"ל. נכון. טוב, אני חושב שהמסר שלך מאוד חד. זה, אגב, השיח הזה מפריע גם לאישך, לבן זוגך, גם הוא לוקח את זה קשה? האמת שהוא, בעלי ממש לא לוקח את זה קשה. הוא אומר שאנשים יכולים לדבר, הוא מאמין בדרך שלו, וכמובן שגם אני מאמינה בדרך שלו. בעלי לא רצה שאני אגיע להתראיין, והאמת שהוא גם העדיף שאני לא אכתוב את הפוסט, ולכן הפוסט פורסם רק באינסטגרם, ואין לו אינסטגרם. אבל אני החלטתי שאני, כן, אני החלטתי שאני הולכת עם האמת שלי, ואם אני ממשיכה להקריב, ואני יכולה להגיד לך שאני, אולי בעלי הוא זה שבאמת לובש את המדים, וקם ביום ראשון בבוקר והולך לצבא, עד בדרך כלל יום חמישי, היום אני לא יודעת אם הוא אפילו, אם הוא יחזור היום כן או לא, זה במקרה הטוב. כן. אני מגדירה גם את הבת שלי, בת השנתיים וחצי, כלובשת מדים. אנחנו כולנו בשליחות כולם אחת. כולם מגויסים. אנחנו כולנו עושים את זה, מה? כולם מגויסים. כולנו בצבא, כל המשפחה שלי בצבא, כולל ההורים שלי שעוזרים לי יום-יום לגדל את שתי בנותיי לבד. יפה. בר, דרישת שלום, תודה רבה, וטוב מאוד שפתחת את שתהיה שנה טובה לכולם. את השיח הזה, חשוב מאוד. תודה, שנה טובה. להתראות.